זהו רגע של מאבק נחוש במי שקמו עלינו לכלותנו. היעד שלנו הוא ניצחון. ניצחון מוחץ על החמאס, מיטוט שלטונו והסרת האיום שלו על מדינת ישראל אחת ולתמיד. יש הרבה שאלות על האסון שאירע לנו לפני 10 ימים. נחקור הכל עד תום, וכבר התחלנו ליישם לקחים מיידיים. אבל עכשיו אנחנו ממוקדים במטרה אחת, לאחד כוחות ולהסתער קדימה לניצחון. לצורך זה דרושה נחישות, כי הניצחון ייקח זמן. יהיו רגעים קשים, יהיו מהמורות, נדרשת הקרבה. אבל אנחנו ננצח כי מדובר בעצם קיומנו במרחב הזה, שיש בו הרבה כוחות חשוכים. חמאס הוא חלק בציר הרשע של איראן, חיזבאללה ועושי דברם. הרצון שלהם הוא להשמיד את מדינת ישראל ולרצוח את כולנו. הם רוצים להחזיר את המזרח התיכון לתהומות הקנאות הברברית של ימי הביניים. ואילו אנו רוצים להזניק את המזרח התיכון לפסגות הקדמה של המאה ה-21. זהו מאבק, בדיוק כפי שנאמר כאן, מאבק בין בני האור לבני החושך, בין אנושיות לחייתיות. ראינו זאת בזוועות המחרידות שאותם מרצחים נתעבים ביצעו בקיבוץ בארי, בכפר עזה, בכל יישובי העוטף, בגיא ההריגה של הצעירים והצעירות במסיבה ברעים. כעת רבים בעולם מבינים מול מי עומדת ישראל. הם מבינים שחמאס זה דאעש. הם מבינים שחמאס זה גרסה חדשה של הנאציזם. וכפי שהעולם התאחד כדי להביס את הנאצים ואת דאעש, כך העולם חייב להתאחד כדי להביס את חמאס. אני אומר לידידינו בעולם הנאור, המלחמה שלנו היא גם המלחמה שלכם. אם לא נתייצב יחד בחזית אחת, זה יגיע גם אליכם. ויש לי מסר גם לאיראן ולחיזבאללה. אל תבחנו אותנו בצפון. אל תחזרו על הטעות שכבר עשיתם פעם. כי היום המחיר שתשלמו יהיה הרבה יותר כבד. הנשיא ביידן אמר לכם באנגלית, Don't do it. ואני אומר לכם אותו הדבר בעברית. היזהרו. יצאנו למלחמה, ננצח במלחמה, ולא נעצור עד לניצחון.